היה איזה תלמיד שהגיע לבית ספר שלו עם שעון חדש. היה מבסוט, מראה לכולם, בואו תראו איזה שעון, עושה אורות. אחד הילדים כאב לו, אין לו כזה שעון. וכשהילד הזה בא לשעון, שם אותו לרגע על השולחן, אז החמוד והשובב לקח את השעון ושם אותו בכיס. כשבעל השעון שם לב שאין שעון, הוא התחיל לצעוק. גנבו לי את השעון, גנבו לי את השעון. המורה שמע את זה, אמר לו המורה, תראה, אני לא מאמין שיש לנו כאן מישהו שהוא גנב. אתה מבין שזו טענה חמורה לטעון שיש כאן ילד גנב. ביקש מכל התלמידים לעמוד עם הפנים לכיוון הקיר, ואמר להם, כדי להוציא ספק מליבו של אותו ילד, אני רוצה לעבור בין הכיסים של כל הילדים. זה הילד שהשעון אצלו בכיס, הלב שלו התחיל לפמפם, והמורה מתחיל להכניס את הידיים שלו לכיס של הילד הראשון, ולכיס של הילד השני. הוא מתחיל כבר לדמיין, בטח הוא יצעק שאני גנב, ובטח ישר יעבירו אותי למנהל, והמנהל יגיד להורים שלי, ולא תהיה ברירה, וזה יגיע גם למשטרה, ובסופו של דבר ישלחו אותי לאיזה פנימייה, ושם לך תדע עם איזה פושעים ועבריינים. לך תדע לאיפה אני אגיע. המורה מגיע לכיס של אותו הילד. הוא מרגיש את השעון, הוא תופס אותו, הוא מוציא את היד מהכיס, הוא מכניס לכיס שלו וממשיך לבדוק את שאר הילדים. כל הילדים מסתובבים, והמורה אומר, אני שמח לבשר לכם, שכמו שאמרתי לכם, אין לנו גנב בכיתה. אני חיפשתי את השעון באחד הכיסים של אחד מהילדים, ולא מצאתי ברוך השם. אבל תוך כדי, מצאתי את השעון באחת הפינות כאן. הוא החזיר לו את השעון. אחרי 20 שנה. הילד הזה, שלקח את השעון ללא רשות, הוא רואה את אותו מורה. אומר לו, אני מלמד היום בתלמוד תורה בירושלים, ורציתי להגיד לך שהכל בזכותך. אומר לו, בזכותי? מה הקשר אליי? אומר לו, תגיד, אתה רציני? אומר לו, אני הייתי בטוח שאתה הולך לבזות אותי מול כולם. הייתי בטוח שאתה הולך לצעוק, הנה יש כאן גנב. ולא רק שלא אמרת לי כלום, התייחסת אליי במשך כל הזמן שהייתי בכיתה שלך, כאילו אני כמו כולם. מעולם לא אמרת לי מילה, לא הזכרת לי את זה, לא ברמז אפילו. בזכותך, היום אני מלמד. אומר לו אותו מורה, אני אגיד לך את האמת, רק היום אני יודע שזה אתה. כשאני עברתי ובדקתי באותם כיסים של אותם ילדים, אני עצמתי את העיניים שלי. לא רציתי לדעת איפה השעון נמצא, כדי לשמור על הכבוד של אותו ילד שנמצא את השעון בכיס שלו. איך לא יצא ילד כזה מוצלח שיש כזה מחנך בכיתה שאכפת לו קודם כל מהכבוד של הילד? נו, קניתם כבר כרטיסים? למה אתם מחכים? חבר'ה, אני רוצה לראות את כולכם, תבואו.